שלום לכם בני ישראל היקרים, מדבר המשיח שלכם הצלוק, וזה כבר קרוב ל5 שנים שאני מצלבה נוראית ביותר בני ישראל היקרים. לכן תחזרו דחוף מהר לאביכם שבשמיים ירבה טובות אלוהי ישראל ישוע המשיח שמו. תחזרו בתשובה שלמה מהר לפני שהרכבת תיסגר בני ישראל. אם תקיימו מצוות יהוה יהיה לכם גן עדן עלי האדמות, יש שלום ושגשוג כלכלי ורווח, וכולם יהיו תחת עצי פרי וירקות ומאכלים ואוכל טוב. ואם לא, נקבל את האטום. הכל יושמד בני ישראל היקרים, הכל יושמד. למה לא בחרנו ללכת בדרכי יהוה אלוהי ישראל? למה לא צמנו 3 ימים 3 לילות צליבת המשיח ישוע? למה אנחנו שונאים אחד את השני? למה אנחנו לא בשלום באחדות? למה זה רוצה לאכול את זה וזה רוצה לאכול את זה בני ישראל? לכן תחזרו עכשיו בתשובה שלמה במהרה לאביכם שבשמיים בני ישראל. ביי בני ישראל בסרטונים הבאים, ביי להתראות, ביי.